משפטי פתיחה בימי הקורונה. תגידי, את נשארת שם הרבה? אז במה את עבדת? תגידי, את יכולה אולי לצלם לי את המרפסת שלך? תגידי, אבא שלך עובד בעבודה חיונית? עשית גבות או שהעדשה שלך מטושטשת? זה נזלת על החולצה שלך או שיש לי משהו על המסך? רק בודק, את שלילית, כן? אני עושה את זה רק בטוח, דרך הזום. אני מרגיש שאת מסתכלת רק על עצמך. אני מרגיש שאת בגדול ואני בקטן. תגידי, חשבת אולי שנצרף עוד אנשים? אני חושב שאנחנו צריכים להתקדם שלב, אני כבר מוכן לפגוש את השותפים שלך. וואו, ממש ירד לי. הווי-פיי. אהבתי את הפיג'אמה, ממתי? אני חייב להגיד מראש, אני מחפש מישהי שעובדת מהבית. אני מחפש מישהי עם דמי אבטלה יציבים. התאפרת לכבודי או שזה רק פילטר? תמיד היית כזאת מקוטעת? לא בא לך לקחת איזה מטוש לאנשהו? אני מקווה שאת לא עושה כלום בין 8-9:30, כי הזמנתי לך וולט. יש לך דיבור נגוע, אני אוהב את זה. אני בטוח שתדברי אחרת אחרי כמה שוטים של אלכוג'ל. תיננת אותי אתמול או שזה היה רק שנת? עלה לי החום רק מלראות אותך ואני לא בחור של תסמינים. אני מרגיש שאנחנו מבזבזים את הזמן אחד של השנייה. בואי נמשיך.